כל הכבוד, אריאל, כל הכבוד. בלבז, מתי הקרב של הילד? עושה משהו אגרסיבי. מושיקו, מתי הקרב שלו? משה, הטלפון שלי אצלך, בסדר? קח לו את היד אגב. מתי שיהיה הקרב של נועם אני אביא לך. אתה נועם. למה אתה מביא? אוקיי, יופי. אני לא מדבר על טוב לא טוב, איך הגעת לשם? אני שאלתי למה אתה עושה חוקי. לא מפתיע, כי זה משהו שלי. אתה קורא אותי. ברגע שכולם צעקו, זה נתן להוריד את הלגיטימציה. זה הבעיה. אורי, סטופ! אני 2 והוא מה אמרו לו? נצח את החלמה שבגש שלך. אם יש לו איזה סיבה, סיבות שופטים טועים. בום, אתה, תעלה עליו. יש להם 4 נקודות. יש לך 4 נקודות. אתה יודע כמה שופטים, אתה פה מתחרט 25 שקל, בכדורגל עושים לך טעויות של מיליארדי שקלים. אבל צריך לשמור על איפוק מסוים. איפה ראית? הוא פותח, הוא כמו לא יודע מה, הוא בא לחבק אותו, הוא דחף אותו, מה? בום, בום, בום. יאללה, קדימה, עד שדקה. קדימה, אורי! תוביל עליך בגלל מספר. חכה, תזבון. תוריד את הראש, תוריד. יאללה, גם נקודות. מושיקו! יאללה, נמצא. בוא נגיד קשה. כן? עכשיו תגיד לו לדבר, רגליים. גם לך להכנעות. גם להכניע. יפה! יופי! אגב, תשבור, אתה מנצח! אתה תשבור! 30 שניות! אל תיתן לו לזוז! אל תיתן לו לזוז! תנתק אותו! זה לא יזוז, אתה מנצח! 20 שניות! גם יופי! תשבור את הגב! תשבור את הגב! 15 שניות, אגב, אתה מנצח! 10 שניות! יפה! טוב, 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 טוב! אל תעזוב את הרגל!